עם ישראל היקר, פשוט בא מחסניה, הרב יאיר זמר טוב, כמה דקות על רבי שמעון בר יוחאי. עכשיו זה דבר ביתו מה טוב, כל העולם עסוקים בפן הגדול, איך זה 700, 800, 900 אלף איש, אולי מיליון איש מגיעים בתוך כמה ימים, בפרט ברק בעומר, אל רבי שמעון בר יוחאי, פן הגדול, אין לזה אח ורע, מי זה רבי שמעון, מה קורה פה? כמה נקודות יפות בעזרת השם. עם ישראל, כולם יודעים שיש בתורה של עם ישראל ארבעה רובדים, פשט, רמז, דרש, סוד, ארבע קומות, נקרא פרדס התורה. הזוהר הקדוש הוא הספר החשוב והעמוק ביותר בעניין הסוד, נכתב על ידי רבי שמעון בר יוחאי וחבריו לפני 1900 שנה בערך, 1900 שנה, תזכרו בערך את המספרים, כי זה חשוב בהמשך. הספר עמוק, מדבר על כל תחומי החיים, מי שלומד בו יודע את החיים בעומק, יש לנו חיים עמוקים, לא רדודים, חיצוניות. בזוהר הקדוש כתוב דברים על עולמות הנסתרים, על הרוחניות, על הנשמות, גם העולם הזה, על הכוכבים, על מערכת הכוכבים, הרבה דברים, מי שלומד בו יודע המון. תראו איזה דברים כתוב בזוהר הקדוש. כתוב ככה, לדוגמה, כתוב בזוהר הקדוש שכל העולם, כל ישובה, הזוהר נכתב בארמית, כל ישובה מתגנגנה באיגומה ככדור. כל העולם הוא כמו כדור. זאת אומרת, כדור הארץ הוא אגום. עוד כתוב שיש בכל כדור הארץ יש אנשים שונים במראה קלסטר פניהם זה מזה. ועוד כתוב שיש בעומם מקום שהוא חושך קום היום או רוב היום, ויש מקום בעומם שכולו או רוב היום או מקצת היום. ועוד כתוב ורזדה, הסוד הזה נמסר למי שיודע כבמה. אשאל אתכם שאלה, ממתי יודע המדע המתקדם שכדור הארץ הוא אגום? 200 שנה, 300, 400, 500 שנה. ממתי יודע המדע שבזמן שאנחנו פה ביום, יש במקום אחר בו זמנית בכדור הארץ חושך? ממתי יודעים את זה? רק מהמאי 100-150 שנים האחרונות, 200, שיש כתב מורס, אפשר לתקשר עם אחד שנמצא בקצה השני של העולם. אז איך זה שידיעות שהמדע עשה הרעש, כותרות, גילינו דבר נורא, כדור הארץ הוא אגום, אנחנו יודעים עכשיו שבזמן שפה יום יש מקום אחר בכדור הארץ, חושך, איזה תגנית מרעישה. מה אתה עושה רעש? קום המדע, רבי שמעון בר יוחאי כתב את זה בזוהר הקדוש לפני 1800 שנה, בפשטות. מה שאתה מתרברב, המדע, שאתה יודע, רבי שמעון שם אותך בכיס הקטן, סליחה. עוד, לפני שהגיעו לירח, המדענים לא ידעו מה יש שם. רבי שמעון בר יוחאי כתב מה יש בירח. גינה את זה הרב מרדכי אליהו והרב מרדכי שרעבי. הם אמרו שכתוב בזוהר, בתיקוני זוהר, כתוב ככה, ובהרעה, כוונה בארץ, ימנין ותשעין וחיוון ואופין ונונין ובני נשה. דרום לכם אומר הזוהר הקדוש, בכדור הארץ יש בני אדם, יש עופות, ציפורים, עצים, אבל רק בכדור הארץ, באף מקום אחר בעולם, באף כוכב, אין חיים, רק כאן. הגיעו לכדור אנשי ירח, ראו מה שכתוב בזוהר הקדוש. זוהר הקדוש ידע לפני 1800 שנה, מה שהמדענים יודעים רק לפני כמה עשרות שנים. חוכמת הפרצוף, פרשת יתרו, בזוהר הקדוש חוכמת הפרצוף, איך אתה יכול לדעת, לפי הפרצוף, קווי הפנים, סוד השערות, סוד הקווי הפנים, עוד כהנה וכהנה, כמסתר הפנים, לפי השפתיים, אתה יכול לדעת מי זה הבן אדם שמנגדך, אתה יכול לדעת עליו פרטים, בזוהר הקדוש פרשת יתרו, מי שמומד כבמה מרב מקובם, או עכשיו עומד לאוניברסיטה, אומר לרב צדיק שקיבל מרבו ורבו מרבו, רבו מרבו, עד רבי שמעון בר יוחאי, יכול ללמד אותך סוד הפנים. איך אתה תדע, מה זה פנים? פנים של פנים, של פנימיות. זה לא, התורה שלנו זה תורה אלוקית.
כתוב פנים, שון פנים, באנגלית קוראים לזה פייס, בסינית צ'אנג, ביפנית פונג, לא יודע, בלשון הקודש פנים, לשון פנים, כי בפנים אתה רואה את הפנים, את הפנימיות של הבן אדם. בזוהר הקדוש מלמד אותך איך לראות את הפנימיות של הבן אדם. ועוד, בפרשת משפטים, על גמגום הנשמות, מה קורה עם הנשמות שלנו לפני שבאנו, מה קורה אחרי פטירת האדם, איפה הנשמה שלנו הולכת, יש חיים אחרי החיים הרי, יש חיים אחרי המוות. בזוהר הקדוש מדויק מה קורה מהרגע שאדם נפטר, איזה שלבים, יש לנו תיקון נשמה שלנו, דברים נוראים. כל אחד נפטר שער גמגומים של רבנו ארי, הרוחות מספות, רבי יהודה פתאיה, איזה דברים הוראים, רבי יהודה פתאיה כותב במנחת יהודה, רוחות מספרות, מעמוד 133 ומאמה, איזה דברים הוראים. אבל, ועוד יש בזוהר הקדוש לא רק דברים שהיו, גם דברים שיהיו, כתוב בזוהר כדברים עתידים להיות. למשל, אני קורא לכם, עתידים בני ישמעאל הערבים לעצר מעם ישראל, מעורר מלחמות בעומם ומגרור את אומות העומם מעשות מלחמה מירושמיים לפני ביאת משיח. כך כתוב בזוהר, איך אפשר לדעת לפני 1800 שנה מה יהיה 1800 שנה אחרי, הרי חזאים של מזג אוויר לא יודעים מה יהיה בעוד שבועיים, אסטרטגים לא יודעים מה יהיה במצב במזרח התיכון בעוד שנה, שנתיים, שלוש. בזוהר כתוב מלפני 1800 שנה שהערבים יהיו האויב שייצר לישראל לפני ביאת משיח, והם יסיתו ויגררו את העולם לעשות מלחמה על ירושלים. מעכשיו שבוע אומר עוד מעבירים האמריקאים את השגרירות, איך תדע מה זה יהיה, הערבים רוצים להסית מלחמה נגד ירושלים. זה כתוב בזוהר בדיוק 1800 שנה, מי יכול לדעת כזה דבר? הזוהר נכתב ברוח הקודש, בהשראה אלוקית, בן אדם בעולם יכול לדעת חצי דבר ממה שכתוב בזוהר הקדוש. כל מי שרק רוצה לראות שתורת משה משמיים יראה את זה בזוהר הקדוש. ועכשיו הסוד האחרון, עכשיו אני אממד אתכם דבר נוסף שכתוב בזוהר הקדוש, אחרי שראינו שהזוהר הקדוש יודע הכל, שום דבר לא נראה מרבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי יודע הכל לגמרי. עכשיו תשמעו מה כתוב פרשת שמות. אני אומר את התרגום. אם היו יודעים בני האדם את האהבה שאוהב הקדוש ברוך הוא את עם ישראל, היו שואגים כמו כפירים מרדוף אחריו. אני חוזר. אם היו יודעים בני האדם כמה הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, היו רודפים כמו כפירים. כפיר זה אריה צעיר במלוא כוחו. היו רודפים כמו כפירים אחרי הקדוש ברוך הוא, אחרי קרבתו. אתם מבינים מה כתוב, מה אומר רבי שמעון בר יוחאי, שבורא עולם אוהב כל יהודי ויהודייה, ואם היינו מודעים לאהבה הזאת היינו רודפים אחרי הבורא יתברך. השתבר שמו. אתם יודעים, המדע, הפסיכולוגיה, בדור האחרון, שני דורות האחרונים, גילו, יש מקרים מאות אלפים, גם מיליונים של אנשים שמתו מוות קליני. שעה, שעתיים, כמה זמן מסוים, הנשמה שלהם יצאה מהגוף. הם מספרים סיפורים זהים. איך שיצאה הנשמה מהגוף, ראיתי פתאום התקרבה אליי, איזו ישות כזאת היא אוהבת. היא קרילה אליי כזאת היא אהבה. מו הרגשתי כזאת היא אהבה אפילו מההורים שלי. מו רציתי לחזור חזרה מהחיים, העדפתי להיות מום האור הזה, בקרבת האור הזה, כל מיני משונות שדומים, שישות אוהבת, אור אנוקי, רוחני, התקרב אליהם, יקרים להם כזה חום, כזו אהבה. מה זה? זה האור של הבורא יתברך, שכתוב בתורה, כי לא יראני האדם בחי, שאדם חי, הוא רואה את הקדוש ברוך הוא, אחרי פטירתו, הוא רואה את האור של השם, מראה אהבה, מראה חום, נעימות, נועם, אי אפשר לתאר. רק מה אנשים לא יודעים? שלא צריכים למות בשביל להרגיש את האהבה הזאת. שאדם חי בדרך התורה, אומר בדרך התורה והמצוות, אז הוא נהיה קדוש, והאור של השם מדבר מהיר בנשמה שלו, הוא מרגיש כזה נעימות, שאין כזה דבר בעולם, כמו שבשיר ידיד נפש, מה אומר? יערב מו ידידותיך מנופת צוף וחום טעם. מה פירוש? יערב, יערב מו ידידותיך, הידידות של השם ערב, נעים, טעים, מנופת צוף וחום טעם.
תשאר בן אדם, מה אתה אוהב? אני פונץ' בננה, שוקו ונין, סטייק, רר, מדיום, ורם, דן, כל מיני שטויות שיש להם בעולם. אומר הידיד נפש, יערב או ידידותיך, ידידות השם ערב מקום, מנופת סוף וחום טעם, מקום הטעמים שבעולם. איי, איזה נעימות אור השם, אם ככה כמה ראוי לנו. נרדוף אחרי השם, השם אוהב אותנו, אתם מצביע הקדוש ברוך הוא. ברא, כל העוממות, כוכבים אין מספר, שמש ירח, גם אקסיות והבורא, הכל יחום, הענק והעצום, אין סוף! אוהב אותנו, אוהב אותי, אותך, אותך! כמה אם כן ראוי לנו, מייקר, נחשיב את האהבה הזאת, נכבד אותה, נרדות מהשם, נבקש את האהבה הזאת, נשמור על הקשר ונעדק את הקשר עם הבורא ידבר, אין כזה דבר בעולם. אז עם ישראל היקר, הכל פתוח, השם אוהב אותנו, השם מחכה לנו, איתנו, עצמנו, מחכה לנו שנתקרב אליו. רבי נחמן ברסלב אומר מהפסוק, טוב השם מקום, השם טוב בשביל כל דבר. בשביל להתקרב, בשביל אדם רוצה דירה, מכונית, אישה, ילדים, רפואה, השם טוב בשביל כל דבר. רק נפנה אליו, נדבר איתנו, הוא אוהב אותנו, הוא ממתים לנו שנתקרב אליו, נעשה את הצעד הראשון לקראתו, ובוודאי, בוודאי יעזור לנו. השם יעזור לכולנו, כל עם ישראל, שיהיה לנו בעזרת השם, זכות רבי שמעון בר יוחאי, תורת ומגן לנו, אז מי שרוצה, זה דף שהוצאנו בעזרת השם, דברים היוצאים מן המב, מי שירצה או שיתקשר 050-411-4066, או שיבוא לסודת נמה ומנקה בהר ציון בקבר דוד המלך, זה הדף יצא מהחבורה של דוד המלך, כל מוצאי שבת בהר ציון, תבואו, תקבלו את הדף, תתחזקו, השם יעזור ויברך את עמו ישראל בשמיים בזכות רבי שמעון.